לי משהו, מישהו רוצה לשתף? לישון? חלומות. שאלה אם אני יכולה לשנות את זה, מה אני יכולה לעשות חוץ מלראות את זה ולהתמודד משהו. מתח. אפשר לחדד את התודעה, רצוי לחדד את התודעה. ריכוז מחדד אותה. על המשפט של אני עדות ריכוז מה שדיברנו על זה משפט תחזור על משפט ככל שזה מתמשך יותר זה מחדד את התודעה מה שאני מהזיכרון מה שאני זוכרת שבאמת היינו סורקים אז היה הרבה יותר היה יותר נוכחות כי היה איגום בגוף הפיזי יותר, אז זה הקל עליי. אז תאגני זה בעצם איגום יותר במופשי, נכון? כן. תאגני את התודעה במופשת. על ידי הריכוז? כן, כי הנוכחות, הנוכחות הכי חזקה זה מי שאת. כן. והמחשבה... אני היא בעצם החיבור בין מי שאת לעולם, נכון? כן. אז גם התודעה נהיית יותר מופשטת. אני כאילו לא עשיתי את זה כי זה נראה לי שזה סתם נקל עליי וזה... להגיד אני עדותי אורן, שזה... עשיתי בלי זה, אבל אני לא ראיתי שכל הזמן התודעה לי יותר משייטת לעבור. כי אני לא יודעת אפילו, היה לי אפילו קשה לראות חלק מהזמן מה זה, כי זה היה כל מיני, זה היה גם מאוד עמום, ולא לא היה לזה נוכחות, וגם היה דברים כמו איזה תמונה לא ברורה מפה, משמש, דברים שאין להם שום קשר ושום נוכחות באמת ממשית, שאני לא... עוד צורה זה לשאול שאלות אחרי שזה מופיע. עשיתי, שאלתי גם שאלות, החזרתי את עצמי כל פעם על ידי שאלות, אבל בכל זאת ראיתי שזה חוזר, שאני פסיקה לשאול ורוצה להתמקד בשקט, אני חווה שקט, ואז פתאום אני מגלה שאני משייטת. גם התבוננות בנשימה ממקד את התודעה. ברגע שמתבוננים סביב המחיריים מעל השפה העליונה ומתבוננים בנשימה, זה עוד סוג שמחדדים את התודעה יותר כהכנה לסריקה. הסריקה זה ללמוד לסרוק את הגוף. ברקרית אנחנו יכולים לתרגל את זה. וגם היה לי כאב נוראי. אני פשוט לא זזתי. אני גם קצת שאלתי שאלות מזה ש... ומה ששמתי לב זה ש... בעצם הכאב
אולי הכאב כל הזמן היה, אבל אני כאילו לא כל הזמן הרגשתי אותו, למרות שזה מאוד כאב לי. ברגעים מסוימים הרגשתי ברגעים מסוימים, כאילו לא שמתי לב לתחושה הזאת. אז זה היה קיים? לא, לא, הכאב. אז זה אומר, הכאב הוא מחשבה? כן. ככל שמזהים את זה ורואים שזה רק מחשבה, אז התעתוע שכאב הוא יותר מרק מחשבה מתפוגל. אז בעצם זה שאני ממשיכה ולא זזה וחובה שקט, אז עוזר לי פשוט לחוש, לראות שיש רגעים שאני לא ארגיש שיש כאב. כן. מה ההתנגדות בתוכך להתרכז, לרכז את התודעה על מחשבה? או אתם יכולים לרכז אותה לא רק, רק על המחשבה אני? אני חושבת שזה בגלל שבעבר חוויתי שזה יכול להפוך פתאום להיות טכני, ואז אם אני חוזרת הרבה פעם על אותו משפט, אז זה יכול להפוך להיות טכני, ואז זה בעצם לא כאילו לא באמת עושה את העבודה, זה סתם. אם את כזה שזה טכני, אז אני אשנה את המשפט מקסימום. כן, או תחזרי לריכוז עם יותר אינטנסיטי, עם יותר יותר אינטנסיביות, ביותר מיקוד, ביותר תביאי מעצמך את תשומת הלב באופן מלא לריכוז. רמנה, וגם פה, נדבר על זה.